עמוק עמוק במצלות הים, שם מצאתי אותך. ליבי ליבי שותת ים של דם, שפתיי לוחשות רק את שמך. גניבה, להיטה הגדול של הזמרת נווה רן, והיא אורחת התוכנית כוכב עולה בשמי הזמר. ערב טוב, נווה. ערב טוב. ובכן, ראשית נתחיל אולי באיך הכל התחיל. תראה, אז כמו שאתם יודעים, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כן, אבל איך את התחלת לשיר? בסדר, אבל הארץ הייתה תוהו ובוהו, ואני תוהו ובוהו לא מעניין אותי, למה אני גדלתי במושבה. כן. ואני רציתי לשיר. כן. זהו. אז איך התחלת? עם הקול שלי ככה, גניבה! הבאת לי גניבה. ומה היה אז? ואז נהיה לילה, וגם בלילה רציתי לשיר. אז שרתי, גניבה. כן, ואז? ואז נהיה בוקר. בבוקר לא שרתי, לקחתי אוטובוס, נסעתי לדוד שלי מוריס, תחנה מרכזית תל אביב. ישבתי לו על הדוכן, אמרתי לו, אלן דוד מוריס, ישבתי, קיללתי, ירקתי, צרחתי על כל האנשים ברחוב. אמרתי לו, אני ככה עד שאתה מוציא לי קסטה. והוא הוציא לך קסטה? הוציא לי, כן, מהארון, את הקסטה של הזמרת זהבה. ואמר לי, תשמעי איך היא שרה, יא בהמה. תלמדי לשיר כמו, אני אוציא לך קסטה. כן, אז מה היה? אז ישבתי בבית, שמעתי את הקסטה של הזמרת זהבה, אמרתי לעצמי, נווה, מה העניינים? אמרתי לעצמי, בסדר. אז אמרתי, בא לך לשיר, נווה? אמרתי לעצמי, כן. אז התחלתי לשיר. אז אמרת, נווה, את כבר הפכת לתופעה חברתית. מאז שיצאה הקלטת שלך זריחות ושקיעות, ונדמה לי שזה היה שלשום, כן. מורים הנתונים שכבר מחר 650 אלף עותקים. 680 אלף. 680. 690. כן. אם כן, איך דבר כזה קורה? אז אני אסביר לך, זה נורא פשוט. זה בזכות אח שלי, צ'רלי. איך הוא מסייע לך? תראה, זה נורא נורא פשוט. הוא בא לאנשים, אומר להם, תשמע, או תקנה את הקסטה של הזמרת נווה, או אני פותח לך את הגרון. אנשים עושים את החישוב שלהם, עושים אחד ועוד אחד, מגיעים למסקנות. אהה, כמה זה באמת אחד ועוד אחד? זה, אני לא יודעת, החשבונות זה אח שלי, צ'רלי. כן, כן. אז אומרת נווה, אולי תספרי לצופים בבית, מה הם תוכניותייך לעתיד? אז אני בעתיד נורא רוצה לקנות אוטו BMW גג נפתח, נעלה עם עקב זהב גבוהות כאלה. כן. והאמת, אני רוצה להוציא עוד קסטה. הקסטה הבאה שלי, אם אתם יכולה לדבר עליה. בהחלט. הראשונה הייתה שקיעות וזריחות, כן. השנייה אני רוצה שהיא תהיה זריחות ושקיעות. כן. והשלישית אני רוצה שקיעות וזריקות. כן. והרביעית, אתה יודע. מה פירוש המילה גניבה שמופיעה בשיר שלך? גניבה. כן, כן, אבל כמשקיף חברתי, תרשי לי לשאול, בכל זאת, מה...
מה התוכן, מה המשמעות האמיתית של המילה גניבה? של המילה גניבה. כן. אז גניבה היה אני הסוטול של הסבבה עם החופה ביחד, עם הראש הטוב, עם הדאווינים, גניבה היה אני, גניבה. אז אמרת, נאוה רן, תודה רבה לך, בהצלחה בקלטת החדשה והבאה. תודה רבה. תודה רבה שהגעת לאולפנינו כוכב עולה בשמי הזמר, זמננו תם, עד כאן אם כן. סליחה, רק רגע, אולי כדאי שנשמע אותם את השיר. לא, זמננו תם, אנחנו חייבים לסיים. לא, אבל חבל, כי אח שלי צ'רלי כבר פה. צ'רלי? הוא חבל. כן, אולי באמת נדחית 7:30 בעולם. בהחלט. ונצפה שוב בשיר בלהיט הגדול של הזמרת נאוה רן, גניבה. תודה רבה לכם. עמוק, עמוק, במצלות הים, שם מצאתי אותך. ליבי, ליבי, שותת ים של דם, שפתיי לוחשות רק את שמך.